הממברנה הנאו-וסקולרית הזאת. אלה כשהם מדממים והשחור מסביב זה דם, כשהם מדממים יורדת ונפגעת הראייה בצורה קשה. אני אמשיך מיד. הטיפול אני עוד רגע אוסיף את ההמשך של זה. אולי נעשה הפסקה קצרה. התקבלו כבר כמה שאלות. אני אתחיל לענות על השאלות האלה, ואנחנו נמשיך מיד במצגת כשהם יכניסו לי את זה לשידור. התקבלה כאן שאלה. אני אימא לילדה בת 28 שנולדה עם מחלת רטניטיס פיגמנטוזה וניסטגמוס, ושמעתי שיש ניתוח חדשני בארצות הברית. האמת היא שאין ניתוח חדשני ברטניטיס פיגמנטוזה, ולא במחלות ניווניות דומות לזה. כותבים בשאלה הזאת שנולדה עם מחלת רטניטיס פיגמנטוזה. רטניטיס פיגמנטוזה בדרך כלל היא לא מחלה מולדת. התכונה, הרקע לרטניטיס פיגמנטוזה הוא מולד. הגנים, הפגמים קיימים כבר. אבל בשנים הראשונות של החיים כמעט ולא רואים שיש בעיה. הבעיה מופיעה מאוחר יותר. ואז, אבל בשניהם אנחנו נמצאים עם אותו המצב. אין ניתוח שיכול לעזור לזה. הניסיונות שנעשים, ונעשים אכן ניסיונות לעזור על ידי השתלת רשתית מלאכותית, הייתי אומר. זה צ'יפס אלקטרוני שהוא יקלוט את האור במקום התאים הפוטורצפטורים שהלכו לאיבוד. הבעיה היא שזה עדיין במחקר די מוקדם. עד היום נעשו להערכתי בסביבות 50 ניתוחים כאלה. עד היום לא התרשמנו שאכן זה עוזר ופותר את הבעיה של חולים כאלה. זה לא פותר את הבעיה. אף אחד מהחולים האלה לא חזר לראות כמו שהוא ראה קודם. ועדיין יש ויכוח כיצד לשפר את זה. אין לי ספק שזה אכן יהיה ניתוח כזה, שנוכל להשתיל צ'יפס אלקטרוני. אבל אנחנו עדיין דרך לא קצרה עד שנגיע למצב הזה. אולי נמשיך כאן שוב עם המצגת שבינתיים הובאה. כאן חולה עם ניוון מקולה גילי, פה יש מעין, זה המרכז שבו נמצאת גם הנאו-וסקולריזציה, נמצאים כלי הדם החדשים האלה, ומסביב לזה הדימום. כך זה נראה בפלורסין, כלי דם. הלבן החזק זה כמות גדולה של פלורסין יוצאת, שמאפיינת כלי דם אלה. מסביב לזה, אלה הם, זה דימום. אנחנו יודעים שיש מספר גורמים, אולי החשוב ביותר שאנחנו יכולים בעצמנו לעשות זה העניין של עישון. כשעשו פה מחקר בין 21,000 רופאים שעקבו אחריהם בארצות הברית, מצאו שפי 2.5 הופיעה המחלה אצל חולים, אצל אנשים שעישנו. כך שמגדילים את הסיכון פי 2.5. מספרים מאוד דומים לזה
יצאו גם במחקרים נוספים, נעשה מחקר על מעל 30,000 אחיות, ועוד כל המחקרים הראו אותו דבר. אנחנו יודעים שיש פקטורים גנטיים שהתבררו גם במחקר של תאומים, גם במחקר של דרוזן של משפחות. מלציה לבנטינז זה אחד מהמחלות האלה שהיא אופיינית והיא נמצאת בשוויץ, בהרים של שוויץ, במשפחות רבות. דוינסקורד היא מחלה אחרת, תורשתית כזאת, במשפחות האלה. כאן הצלחנו לגלות גם את הגן שעושה את זה. ובמחקרים של תאומים, כשהם תאומים זהים, כולם הראו תמונה דומה ברשתית של שתי העיניים בין בזוג, אבל בין תאומים לא זהים, שהם כמו אחים ואחיות, הסיכון, הם הראו תמונה דומה רק ב-42%. ושורה של גנים כבר הוכח שקשורה עם זה. הבעיה היא שכל אחד מהם מופיע ביחסית אחוז קטן של החולים, אבל אלה גנים שאנחנו כבר היום יודעים שהם קיימים, אולי השכיח ביותר בין אלה, וגם הוא לא יותר ממספר אחוזים בודדים, הוא ה-complement factor H, הגן הזה שנמצא על הזרוע הארוכה של כרומוזום 1, במיקום 32, שזה האם ניתן למנוע את המחלה? בשנת 2001 יצא המחקר הגדול שהראה ששילוב של ויטמינים ומתכות נדירות, צינק וקופר ומינרלים, השילוב הזה מקטין את הסכנה שתופיע המחלה אצל אנשים שיש להם סיכון יתר, כלומר שמראים כבר את השלבים הראשונים של המחלה, בעיקר דרוזן ופגיעה באפיתליום הפיגמנטי. ומאז אנחנו נותנים את זה באופן קבוע אצל אותם האנשים הרגישים לכך. יש לציין שאת הבטא קרוטן אסור לתת לאנשים שמעשנים. זה ייתכן שזה מגדיל את הסיכון להופעת גידולים אצל האנשים האלה. כך שיש, מכינים בדרך כלל את התרופה הזאת, ואני קורא לזה תרופה כי כך נראית בעיניי, מכינים אותה עם בטא קרוטן, אבל מכינים אותה גם לחוד למעשנים בלי הבטא קרוטן. אנחנו חוקרים עדיין מתן של לוטאין וזאקסנטין, שזה דריבט של ויטמינים שנמצאים במקולה, פיגמנטים שנמצאים במקולה. כל מה שאנחנו יודעים היום, שאכן גם הם פועלים נגד תופעת המחלה, ורוב בתי החרושת מוסיפים אותם לויטמינים והמינרלים שלהם, אם כי זה עדיין לא הוכח שהם באמת פעילים. ואני אעבור על זה ונסתפק במה שאמרתי כרגע. מבחינת הטיפול, משנות ה-80 אנחנו השתמשנו בלייזר לטפל במחלה הזאת. הלייזרים השונים שהשתמשו בהם, זה אורך גל של צבע הלייזר, מ-514 בצבע הירוק, בצבע אדום, בצבע צהוב, ובדיות לייזר שזה כבר בתת אדום, האינפרארד. והתוצאות היו טובות, בתנאי שאנחנו יכולים לראות את הממברנה והיא מחוץ למרכז. אנחנו לא יכולים לטפל במרכז כי הורסים אז את הראייה. תמיד הראייה תהיה יותר גרועה אם מטפלים בלייזר